HaPoel, vegan friendly Tel Aviv. Quite a name you guys now have for your team. קבוצה ראשונה בעולם שחתמה הסכם חסות עם עמותה טבעונית. זה קטע, HaPoel vegan friendly Tel Aviv, זה קטע. People who are vegan, like, they don't wear animal products. It's not just eating. Man, go away. Is this true? Is it true? בגדול, אני טבעוני. סתם. נראה. מתאים לווייב של הקבוצה, מתאים לאוהדים, והנה, נקניקיה טבעונית. יש לי משהו בשניים? אחד נקניקיה טבעונית עכשיו. אגב, שמעתי מלא מעט אנשים שהנקניקיה הטבעונית במזנון הייתה הצגה. בדיוק דיברנו על זה בדרך, זה בין הדברים הכי חשובים שהפועל עשו. טבעוני זה טוב, זה דבר בריא. ולא רק המזנון, כל חדר ה-VIP מהיום כולו טבעוני. ישראל היא מעצמה של טבעונות, ואני חושבת שזה תהליך מאוד יפה. גם כי צריך לגוון את האוכל, וגם כי זה חשוב לסביבה. We watched now the movie Game Changers. We honestly believe that it could also have a positive impact on your abilities as athletes. דיברנו על זה היום, שאחרי הסרט כולם הלכו לאיזושהי תקופה כזה של ניסיון, של טבעונות. It was very eye-opener for me. I learned a lot of things that I didn't know before. אתה יודע, גיליתי גם יותר את הטופו וסייטם ודברים בעקבות הסרט. פתאום את רואה שכל מה שגדלנו עליו זה לא באמת מה שקורה בפועל. I've felt a little better going into practices, going into games, after games, not as sore. See if I keep it up, how it goes, and maybe I'll make another jump or another step. בוא נאמר, במשחק הראשון זה היה 10% מול 90. היום זה כבר 30 מול 70. קפצנו לפה לחוות החופש כדי לראות פעילות קדושה למען בעלי חיים. I don't think that any team in Israel has been on a farm. And got to learn and, you know, educate also the players on other things other than basketball. My parents cook with turkey meat, and so I've had turkey burgers, turkey, almost everything. Never really touched a turkey, you know, I've always seen them in the wild, never really touched them, so that was cool. The vegan lifestyle has definitely grown on me. I want to change my lifestyle, change to vegan. Gotta take my time. Day by day. אני ביום של משחק, נגיד, לא אוכל בשר, אני אשתדל גם לפני לא לאכול בשר. חד משמעית יש קשר בין תזונה לביצוע. בסופו של דבר, הגוף של השחקנים זה כלי העבודה שלהם. פעם כשאני גדלתי, היה ניתוק מוחלט בין בעלי חיים לבשר לאכילה. היום הקישור הזה קיים, ולכן הדור החדש של הילדים גדל עם המצפון הזה, כלומר שזה לא הולך להיות אותו דבר, זה לא טרנד, זה לא הולך לעבור. וזה יופי, וכל הכבוד, קדימה, ויאללה הפועל.